כן. גם קרגולה שם, משתלב לו בבני סכנין. כהן מאבד ללוסקי, פחות חשופה וגם ההתקפה מקבלת כדורים. הוא מנסה למצוא עמדה, לא מוצא עמדה ולא מוצא כדור, כי כדור הקרן היה חלש ונמוך. יש כאן עבירה של גזה. שוב לובסקי. אוזן היה פנוי כשלובסקי תפנה את המסירה, אבל אז הגיע יפה מאוד אל המקום הזה לוסקי. ולוסקי בתנועה טובה ומסירה טובה. אז פס אישור. אוזן. לוסקי איתו. שופט נותן כדור להפועל תל אביב, אין עבירה. ברון נאבק